ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית הדוח. בשנת 1743 נכנס משה מנדלסון לברלין בשער שנועד ליהודים ובהמות בלבד. יחלפו כמה עשרות שנים והעילוי התורני יהפוך לאחד ההוגים החשובים באירופה ויזכה לכינוי סוקרטס היהודי. מנדלסון היה סנונית שבישרה את בו האביב היהודי גרמני, האב המייסד של יהדות גרמניה, שבמאתיים השנים הבאות הפכה לסיפור הצלחה מסחרר. כמו למשל, נכדו של מנדלסון, פליקס מנדלסון, שנחשב לאחד המלחינים הגדולים באירופה. אבל מנדלסון הנכד כבר לא היה יהודי. כמו רוב בני משפחת מנדלסון, כמו רבים יהודי גרמניה, גם הוא המיר את דתו לנצרות. זה לא עזר להם. בשנת 1933 הנאצים עלו לשלטון, הניתוח הצליח, החולה מת. ולמה נזכרתי במנדלסון? בגלל מנדלסון אחר, ברק מנדלסון, פרופסור ברק מנדלסון, בוגר אמן מחקר שירד מארץ לפני שנים וכאן מכהן כפרופסור לטרור ומומחה לסכסוך הישראלי-פלסטיני בקולג' הוורפורד שבפנסילבניה, זה קווייקרי. אני לא יודע אם פרופסור מנדלסון קשור למשפחת מנדלסון הידועה בגרמניה, אבל הסמליות חזקה מהכל. כמוהם, גם הוא השתוקק לנטוש את זהותו. כמוהם, גם הוא נמצא במצב דומה לחילזון שנוטש את קונכיותו. הוא עדיין חילזון. אני חייב להגיד שכל בן אדם שסיפרתי לו על דברים שעברתי בקולג' נראה לי מזועזע, מה שגרם לי לחשוב, אולי יש לי מזל שאני לא מבין מספיק טוב את מה שאני עובר. כן, אז מה עושים לך בדיוק? אני חושב שהדבר הראשון מתחיל בזה שהפסיקו לראות אותי בתור מומחה, בתור איש אקדמיה, והפכו אותי ליהודי מישראל, אפילו לא לאמריקאי, ואני אזרח אמריקאי. בפודקאסט של חיים אנדוורקר מספר מנדלסון, הגאה בכך שהוא חסר זהות ולאום, על החוויות הקשות שלו כפרופסור יהודי בקולג' אמריקאי מאז השבעה באוקטובר. זה כולל רדיפות, גידופים, הטרדות על בסיס יומיומי. ברעיון הוא סיפר כי המפגינים האשימו אותי באחריות לרציחתו של ילד מוסלמי בן 6 משיקגו. הופתעתי. הופתעת? וואלה. בוקר טוב אליהו, אז הנה כמה דברים שאולי לא ידעתם על פרופסור מנדלסון. לפני שנה וחצי, כשבני משפחתם של יגל ועליל יניב, שמקום דמם חזרו מבית חולים, הם ביקשו לעצור ולומר בדמעות פרקי תהילים בזירת הפיגוע בחווארה. בתגובה צייץ פרופסור מנדלסון, חבל שלא קם פלסטיני לחסל את חבורת הפושעים הזאת. את חיילי צה"ל, הפרופסור שבוכה על זה שקוראים לו יהודי, הוא מכנה פושעי מלחמה, ועל פעילות צה"ל בחווארה הוא כתב, מאחל לפלסטינים הצלחה בהתגוננות מפני הפושעים במדים ואלו בלעדיהם. לפלסטינים יש זכות הגנה עצמית מפני התוקפנות הישראלית. לאחר הפיגוע שבו מחבל התנגש ברכב ורצח שני יושביו היהודים, כתב פרופסור מנדלסון, זה שבכה. לא נשבר לי הלב, אם כבר אני חש שאולי יש מידת צדק בעולם. אם לפעמים גם המתנחבלים פה שהמלחמה מקבלים את העונש שמגיע להם. וגם אני חושב שיש מידת צדק בעולם, פרופסור מנדלסון. שיהיה לך בהצלחה. ונעבור לעוד פרופסור יהודי מאמריקה, שי דודאי, אוניברסיטת קולומביה, מי שעומד בחזית המאבק נגד אנטישמיות בקומפוסים באמריקה בחודש האחרון. הסרטונים שלו הפכו לוויראליים בכל העולם מאז השבעה באוקטובר. And I'm talking to you, I'm speaking to you as a dad. And I want you to know, we cannot protect your children from pro-terror student organizations because the president of Columbia University will not speak out against pro-terror student organizations, because the president of Harvard University, because the president of Stanford, because the president of Berkeley, they will not speak out against pro-terror student organizations. מילים כדורבנות, באמת. אבל עם כל התמיכה הברורה שלנו בפרופסור דודאי ומאבקו הצודק, שחשוב לכולנו, יש מקום להזכיר לפרופסור דודאי שהוא עצמו היה חלק מתרבות החרם האלימה.
שלושה חודשים לפני הטבח, ניסה דודאי לארגן חרם, אתם יודעים על מי? על ממשלת ישראל. ניסחתי מכתב לנציגיי בקונגרס ובסנאט על הנסיגה הדמוקרטית הקשה בישראל, כתב לדודאי. כל שעליכם לעשות הוא להעתיק את המסמך, להוסיף את השם שלכם, של הנציג שלכם, ולשלוח שוב במייל. שראש הממשלה בנימין נתניהו ביקר בארצות הברית, כתב פרופסור דודאי, ברצוני להביע התנגדותי המפורשת לכל פגישה רשמית של חברי ממשלה וקונגרס עם ראש הממשלה בנימין נתניהו וחברי הממשלה. 280 שנה חלפו מאז שמשה מנדלסון נכנס לברלין בשער שנועד ליהודים ובהמות בלבד. ואם יש משהו שלמדנו מההיסטוריה, הוא שלא למדנו כלום מההיסטוריה. עכשיו!